חברים, שלום לכולם חברים, כאן איתכם ינון מפסגות, ברוכים הבאים. סקירה שבועית, המכללה מספקת שירותי הכשרה ולימוד בלבד ואינה בעלת רישיון. אז כרגיל מה שנראה היום זה S&P 500, את הנסדק, מניות אמריקאיות, מניות ישראליות, קצת מטבע חוץ, שראינו מפעמים קודמות, אולי גם קצת מטבעות וירטואליים. אז ככה, בואו נתחיל. אגבי השוק, כמו שאתם רואים, ה-SP 500 לא מפסיק לעלות, ביום שישי עוד 0.7, ביום חמישי עוד 0.8, ביום שלישי רביעי 0.03, שוק קובע שיאים חדשים, לא מפסיק לעלות, וזו הסיבה שהוא מנצח את כל המסלולים הכלליים, ואפילו המנייתיים שיש בקרנות שלנו, שוק קשה מאוד לנצח אותו, הוא עולה מאוד מאוד יפה. לא נראה, רק השנה הוא כבר עלה 13%, שנה שעברה 16%, לפני כן כמעט 30%, כלומר זה גרף שנתי, ה-S&P 500 כל שנה אפילו עובר את ה-10%, זה מדהים, גם לא מתקן. טוב, זה לגבי השווקים. מניות, אז ראינו שבוע שעבר באמת כמה וכמה מניות, ראינו מניה מסוכנת בשם קרוז, שהתרסקה 13%, אסטרטגיה יחסית מסוכנת, אבל עבדה. רואים הגעה לרמת תמיכה עם פטיש, כשהפטיש מחוץ לרצועה התחתונה של בולינג'ר, החזיר את המניה משזור ה-74 עד בגבוה פה, עד 78, סך הכל עבד בסדר. ראינו את הום גם שבוע שעבר, גם לפני כשבועיים, אז לא לספק הום, זה קפצה ביום חמישי 20%, עבדה מאוד יפה, אתם רואים הגרף החודשי שלה בעלייה, השבועי שלה בעלייה והיומי שלה, רק חיכינו לתיקון, לתת את המכה הזו, התיקון פה היה מושלם, נחיתה על ממוצע 20, נחיתה על קו מגמה עולה, התנגדות שנפרצת הופכת לתמיכה, אין יותר טוב מזה, כן, יש פה גם משהו כמו 50 פיבונאצ'י, פנטסטי, עבדה טוב, הלאה, ראינו לוג'י, גם כן חודשי עלייה, שבועי עלייה, יומי, תקנה, רק ביום שישי ככה התחילה כזה לעלות, סך הכל עבדה סבבה. WBA, באמת מניה טובה, עבדה השבוע מאוד יפה, סך הכל אם אני אסכם אותה כסיכום שבועי, עלתה 2.7%, לא הרבה, אבל היא עדיין נראית טוב להמשך של עליות, אז גם WBA עדיין מעניינת. צים כמובן שעבדה טוב, אבל היה קצת קשה להיכנס, מניה שעולה ככה בראלי כזה, לא פשוט להיכנס למניה כזו, צריך לרדת לאינטרוול נמוך יותר כדי לתזמן עסקה, אתם רואים היה צריך לחכות לתיקון ולקחת אותה בתוך יומי, אבל סך הכל צים עלתה גם כן מאוד מאוד, מאוד יפה, ראינו גם את לוקד מרטין שבוע שעבר אחרי תיקון, אתם רואים אותו דבר, מניה נמצאת במגמה שבועית של עלייה, סיימה תיקון, חזרה למעלה, יד להתנגדות, עבדה יפה. אלה המניות שראינו פעם קודמת. להיום יש לנו את CCJ, גם כן אתם רואים חודשי עלייה, שבועי עלייה, יומי פרצה. הייתי מעדיף פה לאיזשהו תיקון קטן, אבל כן, יומי פרצה. TRQ אותו דבר, חודשי עלייה, שבועי עלייה. יומי סיימה תיקון, התפוצצה למעלה 11.5% ביום שישי, עדיף גם פה להמתין לתיקון. MTW כנל, חודשי עלייה, שבועי עלייה, יומי גם כן אני הייתי ממתין לתיקון. RVLV גם כן עלתה ביום שישי מאוד מאוד חזק, נראה טוב גם כן להמשך של עליות. סיטי גרופ ראינו שבוע שעבר, רואים סיטי גרופ, התמחה יפה על ה-50, מקפצה קדימה. מניית סיטי גרופ, עוד מניות מעניינות, אז טוויטר התרסקה, אבל פורסם בכל האתרים שקרן ארק, יותר נכון כתירות, אוספת מניות כשהמניה מתרסקת, שוב אני לא רואה פה איזשהו טריגר טכני, הטריגר הטכני היחידי שאני רואה פה שאולי מתישהו הגאפ הזה ייסגר, מתישהו, אני לא יודע מתי זה יהיה, אבל אתם יודעים מה זה קרן גדולה, היא
היא גם קונה תוך כדי הירידות, אז רק להיות במעקב אחרי טוויטר, כי קרנות אוספות כמו קרן ארק. זה לגבי טוויטר, גם קוין, גם קוין, למרות הירידה הארוכה, עדיין ממשיכים לאסוף שם, אפשר להיכנס לאתר של ארק ולראות את כל הסיפור, כנל סקילס, כנל סקילס, הנה הקניות, פה אפשר לראות הקניות ממש בגרף, את התיקון, והתיקון נעצר בערך 50 או 60 פיבונאצ'י, צריך רק לראות את הסיבוב כלפי מעלה, ובאמת המניה תעבור סוף סוף אולי למגמת עלייה. CCIV, טוב כמה מדברים עליה, כמה מחכים לה, בסוף היא לא עובדת, אבל מה שכן, יש לנו כאן עכשיו יחסי כוחות, אפשר לראות את הנרות הירוקים, שהם הרבה יותר גדולים מהנרות האדומים, לכן מפה צפוי, ככל הנראה, אולי לראות פה את הסיבוב, בכל מקרה מי שירצה לחכות לדאבל דאבל בוטום, פריצה של דאבל בוטום מעל 24-50, גם כן יכול, אתם רואים זה תחתית כפולה 1-2, רק פריצה מעל הגבוה, זה לגבי CCIV, מניית ויזה, הרבה זמן לא ראינו את ויזה, ויזה ממשיכה לעלות כל הזמן, אתם רואים? גם כן ממשיכה לעלות כל הזמן, עדיין מעניינת, סיימה תיקון, חזרה להמשך של עליות, מניית וויש, מישהו זוכר את ההנפקה של וויש, תראו לה נגיע וויש. כרגע מייצרת גם כן תחתית כפולה, אולי עדיף להמתין למעל 15.5 כדי לתפוס את וויש, להמשך של עליות, פאג, מנה גם כן מעניינת, והאחרונה חביבה שדווקא לא עולה, פלנטיר, מתקשה בלעלות, אבל היא עדיין מעניינת להמשך של עליות. זה לגבי מניות, לגבי מטבעות, אז איתריום, אני לא יודע מה להגיד לגביו, אבל הוא עולה כל הזמן. הוא פשוט עולה ועולה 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 ועולה. מניות כבר כמעט 4,000, ראיתי כתבות באמריקה על אזורי 10,000, אבל שוב זה מאוד מאוד מסוכן, צריך להמתין גם פה לתיקון. באופן כללי הקריפטו הוא סוג של דבר מאוד מאוד מסוכן, נכון שהוא עולה בלי סוף, נכון שעכשיו זה עולה ועולה ועולה ועולה, אבל צריך מאוד מאוד להיזהר, גם כן לגבי האיתריום, שעולה בלי סוף, מישהו זוכר את המטבע הזה, שדיברנו עליו לפני חודש וחצי, בערך, ב-1.2, הנה עד הקורדדו באמת זינק, עבד מאוד מאוד יפה, אז ראינו את הדגלים, זוכרים, היה פה דגלים. הנה היה פה את הדגל, והנה באמת הדגל נתן את המהלך, כמו שצפינו, ב-1.2 זה היה אז הזכירה לפני חודש, באמת, אפילו פחות, אני רואה שזה היה לפני שבועיים שלוש, אבל כן, עד הקורדדו באמת זינק מאוד מאוד יפה, אז הוא גם כן מטבע שמדברים עליו הרבה, XMR גם כן, רואים מטבע שמדובר, גם עליו אני שומע הרבה דיבורים, רואים את זה גם בחדשות, אפשר לקרוא, אז גם כן מטבע במגמת עלייה, מי שסוחר במטבעות, כניסה עם סטופים הנמוכים, חשוב מאוד. טוב, והמטבע של אילון מאסק, איך הוא נקרא? דודג' קוין. הנה, זה. אז הנה, אתם רואים המטבע של אילון מאסק, שאתמול שהוא צייץ, לא יודע מה הוא צייץ, הוא התראיין, לא זוכר מה ראיתי בלילה, דווקא אמר, נגד, מילה נגד המטבע, כן? אמר, זה רק איזה משהו שם, אני לא בדיוק נכנסתי למשמעות, צריך לראות את זה עוד מעט, אבל הנה, הדודג' יורד, מתקן, צריך להיזהר מאוד מאוד במטבעות האלה, אבל גם הדודג' מדברים עליו יפה. טוב, זה לגבי מטבעות וירטואליים, נעבור בורסה ממשית יותר, אז יש לנו כאן את גבי המעניינת, זוכרים, ראינו אותה כשפרצה לפני שבוע, עבדה יפה, עלתה יפה, תקנה, ממשיכה להמשך של עליות, אפקון החזקות, לא עבדה כל כך טוב, עדיין מגמת עלייה, דיסקון כבר שבועיים, יחסית עוד עולה, עלות עדיין במגמת עלייה, עדיין היא בפיבונאצ'י, זה בסדר, בזן, תראו איזה יופי, בזן, זוכרים, ראינו את הפריצה, לפני שבוע, ראינו את הפריצה, תראו את המחזורים,
זוכרים, ראינו את המחזורים, ראינו את היחסי כוחות, בזן, עבדה מאוד מאוד יפה. חוץ מזה, מניה שהתרסקה, אז יש לה גם לאן לעלות. רואים? אני ירדה משקל 90 עד ל-60 אגורות. צריך לי עכשיו 90 אגורות. אז בהחלט בזן עבדה יפה. ואפולו פאוור, ראינו את הרלי, אתם זוכרים, ראינו את הרלי פה. ואמרנו, מכיוון שיש פה רלי, זה צפוי לתת פה המשך של דגלון, כן, זה דגל. שאתם רואים פה, זה סוג של דגל. וגם האנרגיה הירוקה, באמת אפולו פאוור. רצה מאוד יפה, היום 10%, יום חמישי 10%. טסה מאוד יפה. זה מטבעות שראינו, זה מה שראינו פעמים קודמות. הלאה. זה מה שיש לנו רק את הלוט, אנחנו עדיין בשמים עין על הלוט, שתחזור לנו ללמעלה, כי גם פה היה רעלי, אתם רואים פה את הרעלי הזה, הרצף עליות הזה שהיה כאן, זה מעיד על עוד רצף שעתיד להגיע מתישהו, צריכים להמתין לסיבוב וליציאה קדימה, כדי להתחבר. בסך הכל בורסה ישראלית דווקא עבד טוב, מניות עבדו בצורה טובה, יש גם כבר נעבור במניות נדלן, בנקים גם, על המטבע החוץ, אז יש לנו את הדולר קנדי לשורט, צריך איכשהו לדעת להתחבר אליו, אי אפשר כרגע להתחבר אל הדולר קנדי. פאונד אוסטרלי פאונד דולר, אתם רואים גם כן מעניין לעליות, פאונד מול הדולר, צריך להמתין, ויורו דולר קנל, גם כן מעניין להמשך של עליות, אתם רואים בגרף החודשי נראה טוב. אם אתם זוכרים, סקירות קודמות, ראינו את היפני, דולר יפני, אתם רואים הגרף החודשי שלו? אני אוהב את הגרף החודשי הזה, שכל חודש יש לי פשוט נר ירוק, וראינו את זה כבר לפני שבוע ושבועיים ואף יותר, ללא ספק, אם אתם רואים, היורו יפני ממשיך וממשיך וממשיך, גם ראינו את הצ'יפיין, אותו דבר שהוא החבר טוב שלו, הצ'יפיין עבד פנטסטי, רואים גם פה החודשי שלו בעלייה והשבועי שלו בעלייה, עדיין הם מעניינות להמשך של עלייה, עדיין המטבעות האלה, הצמדים האלה, סליחה, מעניינים, המשך של עלייה, עדיין היפני רץ יפי, נראה לי גם ראינו את הקנדי יפני שבוע שעבר, כל מה שקשור ליפני עבד מאוד מאוד טוב, סך הכל זה עדיין להמשך של עליות, תודה רבה חברים על ההקשבה, שלכולם המשך שבוע מסחר מצוין, מחר סקירת דייטרד, אשמח כמובן ללייק, תודה רבה ולהתראות.